Привіт! Сьогодні наші довгоочікувані вареники по-ізраїльськи. Це Тісто з українських вареників і наповнення з того, що придумає Раві. Тому поїхали! אני לא מבין. אני יכול להגיד לכם רק שמע שהתחתנתי אני אוכל ורניק כי עשר שנים כבר. החלטת לשנות קצת את הטעם. כן, זה נראה לי די משעמם, בלי לפגוע באף אחד, ובטח לא באוקראינים. היום אנחנו ננסה לעשות קצת ורניק שונה. זו פעם ראשונה שאני עושה את זה. מקווה שזה יהיה טעים. בואו נתחיל עם הבצק. ניקח 360. היום קנינו מיקסר חדש, בגלל שלא היה לנו איך להכין את הבצק. הנה הקבע, נשים אותו בפנים. אתה בטוח שלא צריך לפני זה לעבר אותו, היא? לא צריך שום דבר. איזה פניקה היה... זה לא יעבוד. קו וחצי שמן. הבנתי ששמים גם קצת מלח. שמים מים רובחים. כמו שבחי. בברנקה שלנו יהיה טונה בשמן. ביצים קשות. Хатук. Оливки. Гостра дуже штука, вона називається схук. Ну, я не знаю, як це пояснити по-українськи. Напевно, просто схук. В Україні всі ці складники і зараз з них ми будемо готувати якісь вареники. בואו נעבור לשם, נתגן את הבצל ונראה איך נמשיך משם מצלמת. נו... כל האנשים אומרים דמי מה היא עושה שם בתוכנית, באמת. מצלמת. מצלמת ולומדת. רוצה להביא את השום. לא, אני לא רוצה ללכת תוך שום. תודה, תן לי לעשות משהו. טוב, תביא. שיראו אותי קצת, בשביל מה עשיתי איפור סתם? נכון. קודם כל נשים את השום. שאבא של דמינה לא יכנס. צריך שהוא קצת שום. בוא מיכאל. נוסיף בצל. תסביר ו... מה אתה מבשל. אתה מבשל כמה מילואים או מילוא אחד? האמת, שאני חושב, תוך כדי. לקחתי את אברניקה ואמרתי שהוא משעמם. אז אמרתי שאולי נכניס בו קצת ישראליות, ים טיפוניות. אז אני אעשה את אברניקה קצת יותר גדולים ואני מלא אותם בפנים בתפוחי אדמה, ביצים, חריף. ונעשה ככה: אחד מהאברניקה אנחנו נעשה על השמן, אחד נשים בתנור. ואחד במים, כמו שאתם מכינים. בואו נראה מה יצא. חתיכות יפות כאלה. לא גדולות מדי ולא קטנות מדי. אני אנסה. אלופה, אלופה. השום והבצל מוכן. נכניס אותם לתוף הפירה. בפנים. עשי את הפירה. אני יודע שזה יישמע לכם מוזר, אבל אנחנו מתאים להריסות, בסדר? שמים בפנינו טונה! וואוו! טונה, שם זיתים, אוקיי? וביצים. שמים בפנינו ביצים, ומערבבים. יכול למלא את הבעיה נכת. (אומר בערבית: ולדעת הכאובה שלך). נו, דרעי צ'טסת את מי שלך. זה היה מוזר, נכון? אבל טעים? טעים, באמת טעים, בואו נעשה את זה בסוף. נראה את זה בסוף. לוקחים חריף כמו שהבטחנו לכם, נוסיפים להיסק כדי שלא יהיה משעמם, ופשוט מועמדים. וזה מה שייכנס לברנקי בסוף. כמו עכשיו בואו נתעסק עם אני לא יודע, בחיים לא התעסק עם הבצח. גם אני... יש לנו מערות כזאת? אני יודעת שיש לה ילדים. אבל להם זה קטן. רגע. הנה, כזה מספיק לך? ננסה.

Vem, če te je gravinarno spravil se. Pa? Se pravi, da je to. A, to je mi dva. Kakorkoli, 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 זה אמור לי... יפה מאוד, הנה אשתי. תשלח עוד... לי אימא. תשלח <laughs> לאימא. הגדול מוכן. זה הולך לשמן, זה הולך <laughs> למים. אתה יודע מה אנחנו עושים באוקראינה? לא. באחד מהברניקים, או כמה? שמים הפתעה, זה דוגמא אבן, אני צוחק, איזה פלפל חריף, או הרבה מלח, לא לא לא, זה לא מתאים לפעמים. לא בזה, בגדול. לא עושים הפתעות, היום זה רק המתכון שלי. טוב. אתה יודע למה יושבים כשעושים ברניקי? לא. כי בדרך כלל עושים הרבה. באמת mm. הרבה. ואז אתה יושב, ככה זה סתם לעשות משהו בזמן שאתה מדבר. באמת שזה כיף, התעייפתי. אז חשבתי שזה בגלל זה. טוב, <laughs> אני אוהב הרבה חריף. אז אני אקח חריף, ממליץ לכם בחום, באמת. אחרי זה אנחנו ניקח ביצה. נשים okay. <minority�� SMILES> <misunder purposelyHiśmy> את זה, קצת פפריקה, פריפר שחור, יפה מאוד, ועכשיו אני אנסה לסגור את זה איכשהו. багато чого вам розказати. Інна, а не ламе тут ха. Та ось, а не ха, це плохо дома. Зато суга. Чик, чик, чик. Український вареник і ізраїльський. Це ще не. А не всяка мала сімка батанука. Це так автобус і махаліфа, бо наколимо рахніку. А бігає, що вона автоти мільйора? Доброму десь з парчиком. Нам їх зробити моніту, покажемо. І тепер йдемо їх варити. Які ж вареники без цибульки. הרי זה ההבדל, אלה ורניקי האוקראינים ואלה ורניקי ישראלים. זה ורניקי האוקראינים, אנחנו אוכלים עם מה? עם? שומן. שומן, נכון, ואני אקצרתי לך עוד משהו חדש, נכון? הנה זה הבצל מטוגן. Пережарена цибулька. Ви самі на цикаха немає. Зараз він сюрпризо. У вас є якісь рецепти, обов'язково нам присилайте. Якщо ви готуєте те, що ми готуємо, відмічайте нас і ми будемо ділитися. Вашими шедеврами в наших сторонах.